כמה חברים, וזה גיא הצייר 72, וכמו שאתם שמתם לב, לא גנץ ולא ביפס, לא רוצים לשחק ביחד, ואתם יודעים מה זה אומר? שאנחנו נצטרך לצאת לבחירות שישיות. אם אתם מסוג האנשים שלא כיפתם במסיבות, אז כנראה שאתם מתנגדים לבחירות השלישיות. אבל אני לא. הדבר הכי חשוב בבחירות זה שכולנו נקבל עוד יום חופש בתשלום. את היום חופש הזה רובנו ננצל על מנת להתגבש בפקקי ענק בכבישים, ובלמי שיש קצת מזל הם יהיו בתורים למקדונלדס עם ילדים שככל הנראה היו תוצאה של קונדום פג תוקף. ואם אתם בקטע יותר של טבע ונופים, אז אתם יכולים להצטרף לאלפי ישראלים שינצלו את היום הזה על מנת לטייל עם המשפחות שלהם בפארקים הלאומיים. וכמה לא לשכוח, להשאיר חותם אישי. בקמפיין האחרון ראינו את אמיר פרץ מגלח את השפם שלו מול המצלמה. בבחירות נוספות זה הזדמנות נוספת לאמיר פרץ לגלח משהו שהוא לא גילח כבר הרבה זמן. טוב, אולי הוא לא מועיל בפוליטיקה, אבל אשתו תשמח. וכמובן שמערכת בחירות נוספת זה עוד הזדמנות מצוינת ליהנות מהתשדירים של ביבי שפשוט לא מפסיק לרדת על הגמגומים של גנץ. יונית, יונית, יונית. וכמובן שלא שכחנו מאלפי הקשישים הבודדים, שביום הבחירות יקבלו אלפי הודעות וטלפונים שיבטיחו להם הבטחות, אבל בסופו של יום כולנו יודעים שהם יקבלו רק... וכמו כן, סבב בחירות נוסף זה עוד הזדמנות נהדרת לקבל עונה חדשה של ארץ נהדרת וגב האומה. וכמובן לצחוק על הדמויות האהובות שלנו, כמו הילד שקד וה... נו, הקרח הזה. מי, בוגי יעלון? לא, לא, הייטקיסט עם העדתה. אז כמו שכבר הבנתם, לא באמת למישהו אכפת מה אתם רוצים או חושבים. ואנחנו נמצא בכל אופן לבחירות שלישיות, גם אם אתם רוצים וגם אם לא. אז נתראה.